נמשיך עם הוויבקה. הסלוקה האחרונה הייתה שקראנו Having attained the yoga ruddha state, זה סלוקה תשיעית, one should recover oneself. אז מי שהגיע או השיג את המצב התודעתי, שבעצם זה אותה תודעה לא נצמדת לא לחושים של האובייקטים, לא לחמשת החושים ולא לפעולות, והיא ויתרה על הרצונות, זה המצב של יוגה רודה הסטייט. עכשיו, מה זה לוותר על כל הרצונות? אז בעצם זה פה מתאר, אם נעשה את זה בהכי פשטות, לא נצמד למחשבות, נכון? ומה זה אומר ויתר על כל הרצונות? שהמחשבות לא אמיתיות, שהרצונות זה מחשבות רוצה, רק זה לא נתמך יותר על ידי דמיון, שאם יהיה לי מה שאני רוצה אז אני יותר מאושר. רצון עולה כמו כל מחשבה אחרת, או שקורית פעולה או שלא קורית פעולה, נכון? או שזה לא משנה גם מה קורה, אז עולה רצון, ואם לא מזינים אותו ולא נותנים לו משמעות, אז מה עוד? חסר משמעות, הוא נעלם, ואז בעצם יש חופש, לא כי לתודעה יהיה רעיון חדש, אני לא אמור שרצון יעלה, לא יודע, כי אני חסר רצון, נכון? מי שאני הוא חסר רצון. אז פה הוא מדבר, הוא הגיע למצב הזה שהוא לא נצמד למחשבות. אז אנחנו יכולים להסתכל עכשיו, אם נלך אחורה, איפה התודעה כן נצמדת למחשבות, ולאיזה מחשבות היא נצמדת, כי היא מאמינה שהן אמיתיות, ואז אפשר לחקור את המחשבות האלה. זה בדיוק משקף את המקום איפה שהתודעה עדיין חושבת ומדמיינת שהמחשבה היא אמיתית. ואז הוא ממשיך, בעצם one should recover oneself, אותה תודעה מצילה את עצמה, או recover, משקמת. Immersed in the sea of birth and death by means of devotion to right discrimination. בעצם התודעה מצילה את עצמה כי היא שקועה כבר בתוך האשליה של עצמה, שהיא מאמינה ששני דברים בעצם הוא מתאר. היא מאמינה שהעבר אמיתי, והיא מאמינה שיש עתיד. ואז התודעה מתחילה להתמסר להבדלה נכונה. הבדלה נכונה תהיה בין מה שקורה לבין מה שהיה ומה שיהיה. כן? ובין מחשבות לבין מי שאני, ובין רצונות, כן, זה בעצם תיארנו את אותו דבר. עד כאן זה בעיר? יש שאלות לגבי זה? אז נמשיך לסלוק הבא. אוקיי, סלוקה עשירית, let the wise and erudite man, having commenced the practice of the realization of the self, give up all works and try to cut loose the bonds of birth and death. אז הוא אומר, תן לאדם החכם והמלומד, having commenced the practice of realization of the self, בעצם לאפשר, אני לא יודע את המילה בעברית, commence the practice. לשתף, the practice of the realization of the self. בעצם, תן לחכם לשתף איתך ידע, ו...
Commence, COMMENCED. אוקיי, אז תן לחכם לשתף או להתחיל איתך את התרגול להתעורר לעצמך, תוותר על כל עבודה, והוא מדבר פה עבודה שהיא קורית עם מוטי, עם מניע. מה אני הולך להשיג מזה? Including the good ones. זה אומר, אפילו אם זה... חיובי. כן, אפילו אם זה חיובי, תוותר על כל עבודה ותנסה לחתוך את הכבלים של הלידה ומוות. הכבלים בעצם הם רק של ההזדהות, של אני, שמזדהה שהעבר הוא אמיתי ויש עתיד. כן? ובעצם קודם הוא תיאר שזה על ידי התבשרות להבדלה. למה הוא אומר לוותר על העבודה, על כל עבודה? כי אם תשימו כל עבודה, היא כולה מונעת על... גם רצון להשיג, ואז... המטרה, כן, הכל עתיד. הכל עתיד. אני עושה עכשיו משהו בשביל העתיד. הכל בשביל העתיד, אלא אם העבודה היא כשירות באותו רגע. כן, יש... ואז באותו רגע נמצאים. היא לא כל כך... גם שם יכול להיות מה אני הולך... מה אני רוצה שיקרה להם, מה אני רוצה לתת, מה אני רוצה שיקרה לי. אז גם לשים לב לזה. כי אם אני מושקע בהשיג משהו לעתיד, זה אומר אני לא אעשה הבדלה. אני לא אעשה הבדלה, כי אם אני אעשה הבדלה, למה שאני אקח אולי בכלל פעולה? אם הפעולה תקרה, היא תקרה. רק אם אני מושקע ואני לא אעשה הבדלה, כי אני אפחד שאם אני אעשה הבדלה, אולי אני לא אקח פעולה. אני מפחד. אם אני מושקע במשהו שאני רוצה להשיג, אני מפחד שאם אני אעשה הבדלה, אולי זה יערוס את זה ואני לא אקח פעולה. אני חוויתי שמלא מלא דברים, בעצם ברגע שעשיתי הבדלה, הם נרסו, לא לקחתי פעולה. התחלתי משהו, לא סיימתי. התחלתי משהו, לא סיימתי. בעצם חיי נראים כמעט שהתחלתי משהו ולא סיימתי. לא כלום. לא קורה. כי אם זה היה תלוי בי, זה היה כל מוטיב שרק אישי. אם זה אמור לקרות בעצמו, זה לא משנה אם הייתי, אם אני מתחיל או לא מתחיל. ואם אני עוצר או לא עוצר, זה קורה לבד. זה נואנס שיש לזהות. מה זה אומר? זה אומר, ניסיתי משהו, כל אחד חווה את זה בכלל. ניסה משהו, ניסה משהו, ניסה משהו, הוא שימר את זה וזה קרה או לא קרה. כן? והוא ניסה משהו והכל קרה לבד. או שהוא לא ניסה משהו והכל קרה לבד. אז זה לעשות את ה... לראות את היכולת הזאת. בעצם אתה אומר ששוב, אין בחיים סיבה בתוצאה. לא יעזור לחשוב ב... זה נראה ככה, זה הסיפור שאני מספר לעצמי. אני באמת לא יודע. אני לא יודע שיש. אתה לא יודע שיש. שיש מה? סיבה בתוצאה. אני לא מבין למה פעולות מסוימות מאפשרות פירות ופעולות אחרות לא, אין להן פירות. אני מספר לעצמי את הסיבות או אני אוסף מסביב למה. אין לי סיבה, אני לא יודע בין. אף אחד לא יודע. בדיוק מה שדיברנו לפני כמה דקות, זה כאילו מטריק את התודעה שלי. אני לא יודע זה. רק זה מצב של חופש, מנוחה. כי אז אתה לא מנסה להשיג שום דבר, כי אין לך במה לאחז שאולי זה יביא לך... גם אם אתה מנסה, אתה מבין שאתה סתם חווה מתח,
ואתה חווה פחד, ו... אתה גם לא נוכח, אתה לא נמצא אפילו, כי אתה כל כך עסוק במה אתה תשיג, בעתיד שלא קיים. עוד פעם, יש לעשות הבדלה על זה. אז אם התודעה נודדת לחזור, כן? בייחוד זה עם פחד, תחזור לראות מה קורה עכשיו, כי אחרת היא מפחידה את עצמה. נגיד יש איזה אירוע או משהו קורה, עכשיו היא מפחדת, תראו כמה באותו רגע היא מאמינה שזה אמיתי, והיא כבר נכנסת לחלומות. אם היא לא חותכת את זה וחוזרת לראות, רגע, מה קורה עכשיו? אני אין לי מושג לאן זה הולך להתפתח, אני רק מפתח את זה בעולם של חלום, דמיונות. פה אני אבחר לחיות את החיים, לפגוש אותה רגע ברגע, וזהו. ואני לא יזין את החלום הזה. זה הבדלה, זה התמסרות להבדלה נכונה. לי קל לראות את זה על אחרים, יותר קשה לי לראות את זה על עצמי. קל לי מאוד לראות את זה על אחרים שזה קורה. אני לא מאוהבת רגשית. אולי היה לי עם בת, עם הבת שלי כאילו דבר כזה שהיא באה ואמרה לי, או וזה, והיא מפחדת ממשהו שיקרה בעוד שלושה שבועות. כאילו יש עוד שלושה שבועות. וזה מטריד אותה לכל אורך הדרך, כאילו, ממש מוטרדת מזה. אז יכולתי מאוד לראות את זה, אבל כשאני מעורבת רגשית, הרבה יותר קשה לי. אני חושבת שאני, אם יש לי חלל, יש לי אשליה שאני מעורבת. רגשית זה אומר, את מזדהה עם זה, את מושקע. את נותנת לזה משמעות. תראו, בואו נסתכל רגע, איזה משמעות יש בחיים? מה, משהו, יש לו משמעות? להיות מאושר. מה זה אומר? לחיות את החיים בנחת, באהבה, בשמחה. ואם אני אחיה את החיים בסבל מרירות, יש איזה משמעות? בוודאי שיש. איזה משמעות? משמעות שלילית. זה לוקח ממני המון אנרגיות. מימי. וזה גורם לתחלואה מימי. מימי. בעצם תיארת חלום. תיארת חלום. גם כל אחד חווה חלומות כאלה וחלומות כאלה בלילה. כולנו מאוד מושקעים בחלום הזה, שהצורה שבה אתה חי מידע על כל מה שקיים, כאילו, כאילו, אני חושבת ש... לא כולנו, אבל אני חושבת שרוב האנשים... אז איזה משהו... זה תוצאה להזדהות עם הגוף. אפילו. נניח הם חיים בהכי... לא יודע, וואו, בחלום. עדיין יש להם... איזה משמעות, ואז הם מתים, איזה משמעות היה לזה? איזה משמעות באמת היה לזה? יש לי לשניה שיש משמעות של מה עשית בחייך... למי? לזה שמת? זה מין חלום, אבל אנחנו מאוד מזוהים איתו, מאוד לפחות. אני שואל, אז איזה משמעות? אז משמעות, יש משמעות אם הגוף בריא או חולה? באמת. גוף בריא, מאפשר עבודה עם התודעה. כשגוף חולה, והתודעה תהיה, זה לא משנה את מי שאני. אז יש לזה באמת משמעות? מה זה משנה? התולעים יעדיפו לאכול את הגוף אם הוא היה בריא או אם הוא חולה, כשהוא מת? מה זה משנה? לא מדברים על זה שהוא כבר מת, מדברים על התהליך. איזה תהליך? של החיים. מה איתם? תהליך החיים, איך אנחנו מעבירים את החיים, אם אנחנו מעבירים אותם בצורה כזו ובצורה אחרת. יש לזה באמת משמעות? שאתה מלמד, אז לא, אבל... לא, עזבו מה אני מלמד. תסתכלו רגע בינכם לבין עצמכם. מה זה משנה איך אני אעביר את החיים? בעצם איך זה כמו... איך אני אעביר את החלום? איך אני אעביר אותו? כל הזמן, כי נורא לחיות חולה. זה סבל גדול מאוד. להיות חולה זה סבל גדול? בוודאי.
זה רק המוח שלי מדמיין שהוא סובל. הרבה פעמים אנשים מסביב סובלים יותר מאותו אדם שחולה וכבר השלים את את המוות. והסבל הוא לא... אני מדבר יותר מוות, אני מדבר את הדברים הרבה יותר קלים שעוברים במשך החיים. אני שואל איזה משמעות יש לדברים. אנחנו שמים בהם משמעות, אבל... אז אין להם משמעות. אין להם שום דבר משמעות, אני נותן לו את המשמעות שאני רוצה. כל המנהל. בשביל מה אנחנו יורדים לעולם? איך אתה רואה את החיים? אתה. מה זה משנה איך אני רואה את זה? צריך להבין איך אתה רואה את החיים. תמונות מנטליות, לא אמיתיות. אז איך אתה אמור לחוות את החיים? מה לעשות? לא, אנחנו לא מדברים כרגע מה לעשות. אנחנו מדברים על להתחיל להפנים ולהבין שמה שאני קורא חיים זה חלום. בסדר, נגיד שיש הבנה. אני שואל שאלה אחרת. נולד בן אדם לעולם הזה? מה הוא צריך לעשות? לשבת? לתת לדברים לקרות? לא, אין לו. אתם חושבים שאתם, שלא רק אתם, שאנחנו בוחרים. זה אשליה. אוקיי, אנחנו לא בוחרים, אוקיי. הגיע הבוקר. כן. אוקיי? עכשיו הגיע הבוקר. בסדר? כן. איך הבן אדם בכללית אמור לראות את החיים? אין כללים. אני אומר, אין כללים, אז מה? ממה הוא יחיה? אנחנו עושים את הכללים, כאילו ה... אז ככה, בגלל זה באים אביבקה בא ומספרת לנו מה לעשות. בעצם זה מה שגם קרה, קורה, כל התרגולים נוצרו בגלל. אבל גם למה? גם אתם יודעים למה? הוא ממקום של להגיע לאנשהו, או לראות משהו, או לחוות משהו. כי התודעה היא חייבת עבודה. אז נותנים לך עבודה. אז עדיף עבודה של תרגול מאשר עבודה של חלום? עדיף להתיר את החלום מאשר להיכנס לתוך חלום ולהמשיך לחלום. זאת אומרת, מה שאתה אומר, תרגל 24 שעות. אתה לא יכול. אתה יכול לתרגל כל עוד התודעה במצב עירות, ואם זה יהיה רצוף, זה ייכנס לחלום ושינה עמוקה. אוקיי, ומה קורה מעבר? זה איפה אתה... יש בית? יש אוכל שאתה צריך לקנות? זה התרגול. הוא לא נפרד. זה גם חלק מהתרגול? כן. כי אתה צריך, סתם, משכנתה, אתה צריך לקנות אוכל. זה אני לא יודע. כדי לקנות אוכל אתה צריך... משכנתה אני לא יודע. לא משכנתה, אוקיי. זה כבר הבנקים מכרו... בסדר, אז אתה יכול להיות פה בשטח. אתה צריך לאכול... זה גם אני לא יודע. מה הסיבה שאתה לא יודע? כי, תראה, תכף אנחנו נלך, התודעה ישר קופצת מהכבד לקל. מה זה שמת מרעב באפריקה, הוא גם צריך לאכול? אם הוא גם צריך לאכול? אם הוא מת, הוא כבר לא צריך לאכול. אז עד לפני רגע שהוא מת, הוא צריך לאכול? בוודאי, אחרי הכל מות. ועכשיו הוא מת, אז הוא היה צריך לאכול? הוא היה צריך. ברגע שהוא מת, לא. הוא היה צריך קודם. ולפני אחרת שהוא... אחרת הוא לא, אולי הוא לא היה מת, אולי החיים שלו היו מתארחים. אז מה עכשיו... זה שוב סיפור. אם התשובה הזאת אתם נותנים, מה אתם מפספסים לראות? שאין תיאור מציאות. נכון. אתם לא רואים שהמציאות היא הסדר העליון. היא במילא קורית כמו שהיא קורית, לא משנה מה שאני או אתם חושבים או רוצים. כן, זה... בסדר, זה ברור, מה שאתה אומר. אני כן, אוקיי. כן, הפנמתי. לא, זה לא ברור, כי אנחנו מתווכחים עם זה. הפנמתי, לא, כן. לא, לא מתווכחים, מנסים להבין. גם אני ושמעתי, אנחנו מבינים מה זה. בסדר, יש כאלה שמבינים יותר, יש כאלה שמבינים פחות. גם אני, גם אותי זה כל פעם מחזיר לאותו מקום של זיגול. לא, לא, אני מנסה... בואו נחזור חזרה. אז השאלה היא, מה עם החיים? עבודה ובית וכל מה ש... לא, נגיד שלא בית, אתה ישן ברחוב, בסדר? אבל יש דברים בסיסיים, אתה צריך לאכול? אם יש אוכל.
מה יקרה אם בעולם? מה זה אם יש אוכל? אם יש כדי להשיג אוכל, אתה צריך כסף, נכון? לא. לקנות את האוכל? זה כבר אמונה. להיות חקלאי. להיות חקלאי? אוקיי, בשביל להיות חקלאי את צריכה מכונות, את צריכה זרעים, את צריכה... תעצור. אתה באמת מאמין שבשביל לאכול אתה צריך כסף? כן. דברים בסיסיים שצריך לקנות אותם. לפני אלפי שנים שחיו ביערות, הסתדרו בלי כסף. תראו, אני... גם היום, כן, אבל היום אתה... זה היה שכח חליפין, אבל. לא הייתם בין אנשים שהם הומלסים, כנראה. אני פגשתי אנשים, ובגלל שאני הייתי סביב הפחד, מה יקרה כשאני אהיה הומלס? כי אני באיזה שלב הפסקתי לעבוד. אז כל הפחדים האלה צפו. אני פגשתי הומלסים שאחד מהם היה 16 שנה כבר ברחוב רוחם. אחרים, חלק צחקו עליי, אמרו לי, אני בכלל לא יודע מה זה רעב, לא חוויתי את הדבר הזה. אני אוכל אוכל בשפע, אני יושב ליד אלה שיוצאים מהמסעדות, הם מביאים לי את כל האוכל, אני כבר, הכל הם מאורגנים, הכל מסודר להם, הסיסטם. אבל זה לא כולם, זה חלקים. עוד פעם, זה הכל, איך פה כל אחד מה שהוא אמור לעבור, עוד פעם. נו, ואותו הומלס לא חי בחלום, לא חי בחלום. ברור שהוא חי בחלום. רגע, רגע, השאלה הייתה, צריך, אני שמעתי את המילה הזאת, צריך כסף בשביל אוכל. אז אני אומר, רגע, בוא נשבור את המיסטוס הזה. אולי, ואולי לא. אתה לא חייב כסף, אתה יכול לראות אצל, לא יודע, פה עץ תפוחים ולקטוף לעץ. או אפשר גם לעשות החלפות. כן, מה שהיה פעם. גם מה שיש היום. יש. נכון, פחות, אבל יש. בסופו של דבר זה הכל החלפות בינינו. זה הכל החלפות. כן, כסף זה שכר חליפים. זה הכל החלפות. לא, בלי כסף. בסופו של דבר הכל זה החלפות. כל החלפות. גם בין בני אדם, בלי שום קשר לאוכל וזה, זה הכל החלפות. גם בין בני זוג זה החלפות. נכון, זה הכל אנרגיה. נכון. זה נכון. זה מחליפים רעיונות. כן, בסדר, זה אני מסכים איתך ולחלוטין. מחליפים חלומות. כן. וכשהחלום לא מתאים, אז אתה הולך מהחלום. הולכים לחלום אחר. כן, נכון, מחפשים חלום אחר. ואז פה אנחנו מדברים, להתעורר מהחלום. זה מצחיק, אבל את צוחקת כי את מבינה את זה, כאילו את מסכימה עם זה. את אומרת לעצמך, אני... ופה אנחנו מדברים בחלום, להתעורר מהחלום. אז בגדול, לפי מה שאת אומרת, גם לא אמורה להיות זוגיות בחיים. אתם לא מחליטים. לא מחליטים, בסדר. זה לא תלוי בך. אוקיי. אז אתה נותן לדברים לקרות. זה לא משנה, גם אם אני לא נותן לדברים לקרות, הם קוראים, לא שמתם לב. כן, נכון, נכון. קוראים איך שהם רוצים. אני גם נותן דוגמה לאנשים, זו דוגמה מאוד פשוטה. נגיד, אני אשאל את ענבל. מה תכננתם לעשות? אתמול, לא היום. מה תכננת? תקחי 10 דברים שתכננת. כן. אני שכחתי להגיד לך, 11 ו-20. מתוך 10 דברים זה התנהל בדיוק כמו ש... תכננת? די. די? כן. כן? אוקיי, בדי זאת אומרת משהו עדיין לא תוכנן. שום דבר לא פועל לפי מה שאני מתכנן. אף אחד לא, כי התכנון הוא תמיד עתידי, והרגע פוגש את העתיד ברגע. אין בעצם. אף אחד לא פוגש. התכנונים הם דמיוניים, ואז הרגע קורה. טוב, זה נכון, אבל אתה מתכנן להיות פה בשעה 9? בוא נחזור, בוא... כן. בבוקר? רק אין 9, אני כבר בתוך, לקוט בתוך החלום, שיש שעה כזאת, מעניין אם תשאל ותבחן ברגע הזה מה השעה, אין לה שעה. אנחנו הלבשנו מספר על זמן, ובגלל שהוא עכשיו קולקטיבי מוסכם, אנחנו אומרים שיש זמן. אז נתייחס אליו כזמן שעון, רק הוא דמיוני. שזה
שלה. יש זמן פסיכולוגי, מנטלי, שהוא גם דמיוני. הם נקודת ייחוס לתודעה בשביל לתפקד, כי היא צריכה כל פעם להשוות למשהו. אני חולם על איזה משהו, תרוד על איזה משהו, או נזכר במשהו שהיה, זה המנטלי. זה לא אותו זמן של 11, 20 ו-15 שניות. כי זה תמונות מנטליות שהן בתנועה הרבה יותר מהירה מזמן שעון. מקודם שישבתי, באיזשהו שלא אמרתי, נראה לי אני כבר יושבת פה שבוע. כן. אתה לא יכול להיות שזה רק שעה, זה נראה לי שבוע. אז זה היה זמן פסיכולוגי, מנטלי. שניהם כמובן הלבשה בתודעה, רק אנחנו עושים עוד הבדלה בין השתיים. בואו נחזור לשאלה, אז איך חיים? או מה הייתה השאלה? מתי קורית עבודה? בעצם העבודה זה להתעורר מהחלום? מהרגע שאתה מזהה שיש חלום, העבודה מתחילה. מתחילה. כי איך שהחלום נגמר, היא נגמרת. עכשיו, זה אומר... בעצם כל הזמן אתה בעבודה. בטח. אז אתה... אבל זה בעבודה לא של חלום. להתיר את החלום או לראות שזה חלום? אוקיי. ולראות שזה חלום זה אומר, זה לא אמיתי. לזהות את החלום. כן. מהמקום של האני האמיתי. לא, אפילו מנקודת המבט של התודעה. מנקודת המבט של התודעה? כן, כי כשאתה בלילה חולם ואתה מתעורר מהחלום, בתודעה אתה מבין שזה היה רק חלום וזה לא אמיתי, זה לא, לא חווית את עצמך כשהתעוררת. אז זה עדיין בתודעה, כך היא מתעוררת, מאירה את עצמה מהחלום. כשהיא מתעוררת מהחלום, היא מפסיקה להאמין שהחלום הוא אמיתי, היא מפסיקה להיצמד אליו, כשהיא מפסיקה להיצמד אליו, היא תיעלם לתוך עצמי. זה תהליך שהוא אפשר גם להבין אותו לוגית. אז זה העבודה. אז מתי? זה כשאני מדמיין שאני אוכל, כשאני מדמיין שאני מדבר, כשאני מדמיין שאני הולך, כשאני מדמיין שאני עובד, כשאני מדמיין שאני צריך ורוצה משהו. לראות את כל זה, לשאול את השאלות סביב זה, לבחון את זה. לא להמשיך להזין את זה כאילו זה אמיתי, כי אז אני לא רואה שזה חלום. רגע, כשאתה קם בבוקר, נגיד, והולך לרוץ, בסדר? חלום? עצם זה שאתה חושב שאתה קמת בבוקר, אתה נכנסת, התעוררת לתוך חלום. כן, כי אתה אומר, אני גוף בתוך העולם. זה כבר התעוררת לתוך החלום. אז בעיקרון לא לרוץ? לא, זה לא משנה. זה לא משנה. כי כל עוד יש אני גוף, אז מה זה משנה אם הגוף עכשיו ירוץ? אז עדיף שאני בתור גוף תדאג לגוף. הוא עכשיו מקדש. תרחוץ אותו שיהיה היגיינה, תשטוף את האנרגיה שלו. תזין אותו, תרוץ, תן לו חמצן, תן לו את כל מה שהוא צריך ככלי, בשביל שדרך הכלי הזה תתעורר מהחלום וההזדהות שאתה רוצה. הכלי הזה. לכן, אני לא מדבר על להזניח את הגוף. נהפוך הוא. רק זה בתוך החלום. גם יש לי גוף בחלום. כשחלמתי בלילה. מה ההבדל? אז בחלום דיברתי עם מישהו, יצאתי גם לרוץ. זה נראה לי אותו דבר. לפעמים אני מתעורר מהחלום, אני אומר, רגע, זה היה אמיתי, לא? אני לא יודע שזה לא היה אמיתי, זה היה בדיוק, גם חלמתי על אותם אנשים מהמצב הרות וסיטואציות. הם היו קצת מוזרות ולא היה להם שום הקשרים, אבל זה הוא. אולי זה היה אמיתי. בימים האחרונים אני מתעוררת, אתמול הלכתי לישון 10 דקות בצהריים, התעוררתי. כאילו, התודעה הדמיונית לקח לה זמן בכלל להבין
איזה יום היום, מה עכשיו אני אמורה לעשות, כאילו, כל הדמיונות, כאילו, פתאום נחתו לתוך הגוף. אז זה לוקח כמה שניות עוד שהכל כאילו נופל למה נחתו. זה הכי טוב לשבת, זה הזמנים הכי טובים, שהיא שקטה ואין שום... אין to do list, אין עכשיו... רשימת מטלות. כן, אז אפשר לשבת בשקט. אבל היא כבר תוך שנייה, ה-to-do list היא תוך שנייה נחתה. טוב, תקצמצמי אותה. אני ככה הרגשתי אתמול, הלכתי ברגל הרבה זמן, רק באתי וישבתי. זה היה ממש שקט. כל היום. בעצם למה תוך כדי פעילות פיזית עולים הרבה דברים? יש איזשהו משהו שקט, תודה כאילו שקטה, כי עסוקה בזה משהו, ואז הדברים עולים מתחיל. עוד פעם, אני רץ כי אני צריך להשתחרר, כדי לפרוק, כדי לסדר את המחשבות בראש. זה יכול להיות ריצה? הריצה זה רק בגלל שיש אנרגיה כלואה שהצטברה. רק בגלל זה. ככל שעושים עבודה יותר עמוקה, אתם לא תרוצו את זה. באמת, אני לא יכול לראות שמישהו שעושה עבודה ממשיך לרוץ. זה יהיה הזוי מבחינתי. זה יהיה leak of energy. כי הכל מעיט את עצמו. אין, לא, אם אני לא טעון ואין לי מה לפרוק, ומה הסיבה שאני ארוץ? ואם אני רוצה כושר, אני אעמוד. כן, עמידה היא... עמידה חזק מאוד, היא מפעילה את כל השרירים בגוף יותר מכל ספורט שעושים. בלי לזוז. לא צריך להיות גם בגדים מיוחדים כאלה, באופניים, מגזדות, ותתתה וחדר כושר. בינתיים לא פגשתי את האנשים שפגשתי ש... מבוססים בתוך עצמם נייקי. You can do it. בהתקדים, בסדב אתה עומד. אתה רוצה את האופניים לדור? בסדב, כן, אני מסיבה. יש שאלות? אז נעצור כרגע עם הרבה כאן.